בוקר טוב, שמי אילנית מדמוני ואני אוהבת לעשות קניות. <שמע> לפני כמה שנים נסעתי לפריז לעשות סיור גלריות, אחד הימים השקעתי בסיור äh, בגלרי פייט, למי שלא מכיר הגלרי פייט, כל בו תשע קומות של מלא בגדנשים, מלא נעליים, מלא קוסמטיקה ובקומה התשיעית יש בר עם נוף מדהים, הקדשתי יום <קדשתי> אחד <קדשתי> לגלרי פייט אני מסתובבת, מתרוצצת, בוחרת, מודדת, ובסוף מרגישה שהגעתי אל היעד, אל הקופה. המוכר, לא יודע מילה בעברי, באנגלית, מחשב מהר את הסכום, אומר לי את הסכום בצרפתית כמובן, מזל שהספרות הן ספרות אוניברסליות. אני אה, מיד באוטומטיות, שולפת את הכרטיס אשראי שלי, נותנת לו אותו, והוא עושה לי כאלו מין תנועות, לא, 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 וכאן, כאן, כאן, ואני לא מבינה מה הוא רוצה ממני. ואז אני מבינה, זה די אינטואיטיבי, לוקחת את הכרטיס, מכניסה לתוך הקופת אה, מכירה ואני אומרת, או, oh, איזה יופי, אבל אז משהו קורה ואני מבינה שהתשלום לא בוצע. הוא אומר לי משהו על קוד ואני אומרת, מה לכל הרוחות הוא רוצה ממני, על איזה קוד הוא מדבר? ואני אה, לרגע אומרת, אוי ואבוי, עכשיו כל הארבע שעות שלי יורדות ככה לטמיון, אני... אה, הוא מוציא את הכרטיס, הוא מסתכל ככה על הכרטיס ואני קולטת שהוא טיפש. הכרטיס, לא המוכר. יש לי כרטיס טיפש ביד. בסוף אני, הוא בנחמדות, מסביר לי עם תניעות ידיים איך לעשות את הגיאוץ הזה של הכרטיס, העסקה בוצעה, בינגו, כל הסל הזה שלי. אני עולה למעלה לשתות קפה, להתפנק לי עם איזה פרלינים טובים ולחשוב על מה שקרה. אז זו אני בסוף הקניות. כמו שאתם יודעים, כדי לעשות קניות צריך, רצוי שיהיה כסף אה, וגם צריך שיהיה כרטיס או אמצעי תשלום רצוי של הבנק הזה ואם אה, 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 לעניין הכסף אני מצטערת, אני לא יכולה לעזור, אבל באמצעי תשלום בוודאי שכן וזה מה שבנק ישראל עושה בתקופה האחרונה. בנק ישראל משקיע רבות כדי לקדם את אמצעי התשלום בישראל. אז בגלל שאין לי הרבה זמן אני אנסה לדבר על ארבעה נושאים עיקריים שזה ה-EMV, Open Banking, אפליקציות תשלומים ו-Faster Payment, אני אנסה לעשות את זה פאסט. אז בואו נתחיל ב-EMV, ראשי תיבות, שלוש אותיות שבעצם אומרות European, MasterCard וויזה, לא אומר הרבה, אבל זה תקן אבטחת מידע שלמעשה מאפשר לבצע עסקאות חכמות והעסקאות החכמות האלו, גם כל התשתית שעליהן זה בניה והדרך שבה מתבצעת העסקאות מאפשר את כל האמצעי תשלום המתקדמים שלנו. אז כמו שאתם רואים, הצ'יפ החכם וגם יש לנו גם קונטקט-לס כדי לעשות עסקאות בקרבה. אז מה עושה התקן הזה? התקן הזה עושה פלאים, הוא למעשה מאפשר לנו, כמו שאתם רואים, זה מהאתר של E.M.V.co, אפשר לעשות עסקאות חכמות, אפשר לעשות עסקאות בקונטקלס, כל הטוקוניזציה, כל הביג-טקים שרוצים להיכנס ולאפשר אפליקציות תשלומים, ועוד ועוד ועוד. ומה, וכמו שאתם רואים, זה מתפרס בכל העולם. אתם לא תראו את המספרים, אבל אנחנו... עוד מעט נהיה שם, כל העולם זה כבר מאוד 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 נפוץ, ואנחנו שם בזכות בנק ישראל. בנק ישראל הוא היה הרגולטור היחידי במדינות המערביות שקבע, אם לא לומר בכל העולם, שקבע אה, שהמנפיקים, בנקים וחברות כרטיסי אשראי, מחויבים להנפיק כרטיסים חכמים, וחייב את הסולקים לסלוק אה, עסקאות חכמות. Uh, לאחרונה דרשנו גם עסקאות שיהיו, uh, שהכרטיסים שיונפקו יהיו uh, כרטיסים מקונטקטלסט, שאפשר יהיה לעשות עסקאות uh, uh, קרבה עם הכרטיס, וממש uh, uh, ממש ממש לאחרונה, לדעתי זה פורסם אפילו אתמול, uh, הסולקים יהיו מחויבים לה, uh, לסלוק עסקאות חכמות, לא אפשר יהיה יותר לעשות עסקאות בפס מגנטי. אז בנובמבר 2020, זו הנקודה הראשונה של המתווה שבנק ישראל קבע, שבו העסקים הגדולים יהיו מחויבים לסלוק עסקאות חכמות. זה כבר פה, אנחנו רואים את זה לאט לאט מתפתח, אבל עד 2022, או עד סוף 2022, כל העסקאות בישראל בכרטיסים, שהם כרטיסים חכמים, יצטרכו להיות עסקאות חכמות. ואם לא, אי אפשר יהיה לסלוק. וזאת מהפכה של ממש. ואם שכחתי את הקוד, אוי לא, אל תדאגו. שכחת את הקוד, הגעת לקופה, לא זוכרת, אז יש את האמצעים הדיגיטליים שאפשר בקופה עצמה לשחזר את הקוד הסודי, אבל בנק ישראל עשה עוד משהו, בנק ישראל חייב את הבנקים ואת המנפיקים לאפשר לי לבחור את הקוד האישי שלי, כך שבפעם הבאה אין סיכוי שאני אשכח, יש לי כל כך הרבה כרטיסים אז אני צריכה שלכולם יהיה קוד קל וזכיר, ומי שלא עשה אז אני ממליצה להתנסות בזה. נדבר על הבנקאות הפתוחה. Ee, בנקאות פתוחה זה לא השעות שבהן הבנקים פתוחים או הרחבת שעות הפתיחה של הסניפים, בנקאות פתוחה זה אה, לאפשר גישה לצדדים שלישיים לחשבונות הלקוח, כשזו גישה בהסכמת הלקוח כמובן. מה זה מאפשר? זה מאפשר לנו קודם כל ברמת המידע, מאפשר ללקוח שקיפות במידע, לרכז את כל המידע, כך שהוא יכול אה, להתנהל נכון יותר פיננסית, הוא יכול אה, לקבל הצעות ערך טובות יותר, והוא יכול גם, אה, זה, זה יכול לעורר עוד תחרות בין הגופים הפיננסיים המתחרים. אה, וזה יכול לדוגמה, יכולים פה להתפתח עוד שירותים כמו אפליקציה שתבוא ותיקח את כל אמצעי תשלום שלי ותגיד לי מה האמצעי תשלום הבא שכדאי לי לשלם בו לבצע עסקה ספציפית או באיזה כרטיס אני יכולה או באיזה אמצעי תשלום אני יכולה לקבל את המחיר הכי טוב לכרטיסים לגן חיות שאני רוצה לקחת את הילדים ביום שבת. ואני, כמו שאתם יודעים, אוהבת לעשות קניות אז הבנקאות הפתוחה לא משמשת רק למיצוע, למידע אלא משמשת גם ל... לביצוע העסקאות. אני לא צריכה כבר יותר לנסוע ללונדון, יש כל מיני אתרים שמאפשרים לי לקנות את כל מה שאני רוצה, אבל הם רוצים את הכסף שלי כאן ועכשיו. הבנקאות הפתוחה תאפשר לי להעביר מהחשבון הבנק שלי ישירות לחשבון הספק, מבלי שאני אצטרך בכלל להקיש את מספר החשבון שלו, הבנק שלו לא צריכה להקיש שום דבר, וגם אם זו הפעם הראשונה שאני רוכשת אצלו. אז מה בנק ישראל עשה? בנק ישראל לקח יוזמה. והבין שהבנקאות הפתוחה היא חשובה לא רק לבנקים וללקוחות, הבנקאות הפתוחה היא חשובה גם לצדדים שלישיים, גם להתפתחות של אמצעי תשלום חדשים, גם של אפליקציות וחד, וחדשנות נוספת, והוא, אה, בנק ישראל חייב את הבנקים להתחיל ליישם תקן של בנקאות פתוחה ולפתוח למעשה את המידע לצרכנים. אה, לשם השוואה באירופה, ה-PSD2 אה, אמר תקבעו, תיישמו בנקאות פתוחה ותיישמו גישה לחשבונות, רק לא אמר באיזה שפה. אז כל בנק ויש שם ומוסדות התשלומים ויש אלף בערך, יוכל לבוא לפתח את השפה שלו. כל בנק ידבר בשפה משלו, ואז כל פינטק שיבוא יצטרך ללמוד מחדש את כל השפה של כל בנק. קוראים לזה מגדל בבל. בנק ישראל לקח, חוץ מלקדם את הבנקאות הפתוחה, בא והחליט שהוא מאמץ סטנדרט אחיד לכל המערכת. כך זאת אומרת שכל פינטק שיבוא, הוא צריך ללמוד שפה אחת בלבד. עם אותה שפה הוא ידבר בכל הבנקים. ולא סתם סטנדרט, אלא סטנדרט בינלאומי, כי לקחנו את הסטנדרט של ה-next-gen PSD 2, זאת אומרת שגם הפינטקים שירצו לבוא מחו"ל לישראל, יוכלו להגיע ולהתחבר ולתת את השירותים ללקוחות. אז הנושא השלישי שאני רוצה לדבר עליו, אפליקציות, נראה לי שאין צורך להרחיב, אני בטוחה פה שלמי שאין אפליקציה עדיין, עד סוף היום בטוח תהיה לו כבר אחת כזאתי. מה בנק ישראל עשה, נכון ראינו את היוזמה של בנק הפועלים וגם הבנקים האחרים, וגם של גופים חוץ-בנקאיים שגם להם יש אפליקציות, בנק ישראל אפשר את זה ברגולציה שלו, אפשר לבנקים ולחברות כרטיסי אשראי להציע אפליקציות כאלו לקוחות, הוא מוודא שיש את ההוגנות הצרכנית, ו... נותן, uh, uh, בהתחלה זה התחיל P2P, וכמו שגולן תיאר, אנחנו עוברים גם לעולמות של uh, P2B, uh, לעסקים, כשאם, uh, אני בטוחה שכל אחד אומר, איך לא המציאו את זה קודם, והאפליקציה הזאת שינתה את החיים שלי, כי אני ככה אוספת לוועד, אני אוספת למתנות, הרבה הרבה יותר קל. פסטר um, פיימנט צריך ממש לדבר מהר, הנגיד uh, שם על זה המון המון uh, מחשבות ועשייה, כי הוא מבין שצריך לקדם גם תשתית של תשלומים מיידיים, לא עוד תשלומים בסוף היום או uh, רק תשלומים גדולים בהעברות זהב, אלא גם תשלומים מיידיים לצורך uh, העברות סכומים קטנים, גם תשתית שכזאת היא יכולה לקדם אפילו עוד יותר את הבנקאות הפתוחה. Uh, אז נשארה לי דקה ואני אסכם. בנק ישראל חשוב לו שיהיה מגוון אמצעי תשלום. אנחנו כבנק לא בוחרים באיזה אמצעי אתה תרצה לשלם. כל אחד ישלם עם מה שנוח לו. וחשוב שיהיה את המגוון כדי שאני כלקוח אוכל לבחור, או שהמוטב, מי שבית העסק, יוכל אה, להגיד במה הוא רוצה. אנחנו מקדמים, כמו שראיתם, אנחנו uh, את ה-EMV, את ההאצה של עסקאות חכמות, את ה-Faster Payment, uh, בנקאות פתוחה, גם מידע וגם uh, תשלומים. Uh, אנחנו uh, פועלים לעידוד החדשנות. אם uh, זה המכתב שהמפקחת על הבנקים הוציאה וקראה uh, לבנקים ולחברות כרטיסי אשראי, בואו, תתנסו, גם אם... תיכשלו זה לא נורא, אבל חשוב שתחשבו ות, ותיצרו. אנחנו פועלים להסרת חסמים ומת, ומתן היתרים. יש עוד רשימה ממש ארוכה, גישה למערכות תשלומים, ואני ממש רואה שזה מהבב לי ואין לי זמן. אז אתם רואים שאנחנו עושים, וגם אם לבזבז זה לא טוב, אז לפחות שזה יהיה חכם ומגוון.